ובכן חבר'ה, מה שאתם רואים פה, אני וערן הגענו עד טבריה. נצלם לכם את הכנרת, ועכשיו תראו מה ערן הולך לעשות בשידור חי. לא להאמין, השתגע הבחור. חבר'ה, קבלו את ההיפוס. ערן, יא מניאק, לא התאמת את הסוללה, יש סוללה אבל. ובכן, מה שתראו עכשיו בשידור חי, ערן נכנס לשחיית קומות נעשו. איציק, זה בשבילך איציק! אתה לא יודע בשטח מה קורה איציק! וואלה ערן, הלך היום. איציק, זה בשבילך איציק! איציק! בוא'נה, השתגע. בוא. כנס מקחת. וואו, אנחנו בשטח, הוא נכנס לאגם של מים. ערן. וואו. צחק, כנס מקחת, ערן, עם הראש. עם הראש, ערן. וואו. לא, מה פתאום, מצלם אני. ערן, כנס עם הראש, מקחת. איפה אתה? איציק! משתגע. טוב אבי בן גיגי שלום! כולם! אני אוהב אתכם ממש! אם אני יכול לזה בגלל כולן! הגענו לטבריה. עכשיו אני עושה תפילה של וואו, צולל, את מתה. באלוהים, איזה שוגע, וואו, איזה מים. עומק, אחוש ערמודה. מצלם. על המבול. וואי, ערן, זהו, הלכת. אני מתחיל. לפני איזה שעה. זה כיף. על הבונבון. אלה. עונה! ערן. אבל יש לי נעליים של בוקרבי. וואלה, ערן. איציק, אני אוהב אותך, איציק! מה עשינו פה? חבל לך הזמן, אגם יש פה. איפה שהיינו, איפה שאני עולה את העם? וואו, איזה כיף! איציק משם הבאים, איציק!